נתקלתי בדף בפייסבוק מגנזיום 2021. בדף הזה, כפי שתוכלו לראות, מוצעים מוצרים בחינם כגון אופניים החשמליות האלה. ואז שלחתי הודעה האם פריט זה עדיין זמין, וגם מנדיבות ליבי שלחתי הצעה של 500 שקל. קיבלתי תשובה כי כן, איך אפשר לעזור. כתבתי לענות להצעה שלי על האופניים החשמליות 500 שקל. ואז אדם בשם דביר עונה, המחיר בחוץ 7,000, המחיר שלנו 5,999. עניתי במודעה, כתוב חינם. אז אני עונה לי, למה הצעת 500? עניתי מנדיבותי. אתם עושים פרסום שקרי, אמרתי, ראוי להתלונן עליכם במועצה לצרכנות. מגנזיום 21 פרי. ואז הוא עשה לי לייק. כשניסיתי להתלונן במועצה לצרכנות, הייתי צריך לכתוב נתונים על הרכישה, אבל לא רכשתי ולא היה שם מייל. אז תפיקו לקחים ותיזהרו מפרסום שקרי או סוג של לא יודע מה.